Culture Buzz, שלום, I'm Lizzie Duron, I was born in Tel Aviv, I live in Tel Aviv, and I'm reading from my book, Why Didn't You Come Before the War? כל נדרי, יום כיפור, השכונה בשירות הסליחה, הבתים התרוקנו מאדם. ביום ההוא היה בית אחד לכולם, בית הכנסת של גוטה. בימי חול שימש הבית למגורים, ובימי קודש הפך לבית האלוהים. ספרי קודש ותשמישי קדושה השתלבו בסלון התפילה עם כיסאות, שולחנות וספה. חדר השינה הוסב והיה לעזרת הנשים החסידות, והול הדירה הפריד כהלכה בין המתפללים למתפללות. החלל מלא בארון הקודש ושורות של מתפללים עוטי תליתות ישבו שם. בחצר דשא ובדשא ילדים משחקים, תופסת, מחבואים, חמור ארוך וקביצה משולשת. המתנס האלוהי שכך. אלנה, כמו האחרים, הכינה עצמה ליום הכיפורים. טרם יום לבשה לבן, עטפה ראשה במטפחת משי לבנה, ספק תלית, ספק אינומה. ועמדה מתבוננת ממרפסת ביתה בקומה השנייה אל בית הכנסת שממול. מתי יזכור? שאלה את המתכנסים לתפילה. אני חייבת להזכיר כמה דברים להם ולאלוהים. ואותי היא שלחה לחצר המשחקים. בכל שנה, כנראה לפי תכנון מוקדם, עמד לשירותה ילד תורן שצעק מהחצר, אלנה, אלנה. היזכור הוא הבא בתור. אלנה הייתה נעלמת מהמרפסת, וכערף עין הייתה עומדת נוכח ארון הקודש בבית הכנסת. ובאחת הושלחס. כל אותי התליתות נדהמים, הרי זו רחבת הגברים. בבוכה. בתחילה עוד היו מסבירים, זו טעות, תעברי לחדר הסמוך. היא הייתה משאירה מבט ומבהירה, זו לא טעות, אני במקום הנכון. ובתנועה חדה הייתה מפנה גבה למתפללים, פניה אל ארון הקודש, וקולה רועם בדממה. על דעת המקום ועל דעת הקהל, אני אלנה, נציגה של משפחה שנכחדה, באתי לפני כבודך בשם נדר שנדרתי, בשם תפקיד שלא אני בחרתי. אני מזכירה נשמות. ורק אתה יודע למה דווקא אני. אני עומדת פה במקומם. אילו הם היו, היו הם עומדים ליד ארון הקודש, ואני, אז גם אני, הייתי במקומי. ובאחת, על סף הבכי, הייתה מפנה מבט אל הקהל הנועץ עיניים בגבה. מה אתם מסתכלים? זו בכלל לא אני. אני כל מי שאיננו פה. ושוב הייתה משיבה פניה אל ארון הקודש. מקובצת הייתה כולה, מפחת משי לבנה, שנדמה היה תחילה שהיא ספק תבלית, ספק אינומה משנה צורה. אלנה בלבן, כמו המת בתחריכיו. אחרי עוד רגע קל, שוב החזירה מבט אל הקהל. רק בשמות פרטיים אקרא, התחייבה כמו בשבועה, כדי שלא תתעכב חלילה התפילה. הרב נתן סימן. הבין שאחרת לא ניתן, ואלנה הייתה מונה את השמות. יזכור אלוהים את קובה, את משה, את אהרון, את זליג, את יודל, את קלמן, את פנחס ואת אפרים. תחילה את שמות הגברים, ואחר כך את שמות הנשים, את פרידה, את פפה, את גולדה, את נינה. אצבעות ידיה ארוכות והדקות נעות כמו היו ועדת ביקורת בזו אחר זו. בכל שם אצבע, בכל אצבע שם, ופריסת האצבעות מתואמת עם מספר השמות, והרשימה של אלנה ארוכה, ובבית הכנסת שתיקה. בקהל הגברים ניכר היה שיבש הגרון והתלכלכו העיניים, ועזרת הנשים העבירו ממחטות לעצור את הדמעות הניגרות. מארון הקודש המשיכו לבכוע ניגונים, ובזה אחר זה עלו להעביר השמות, וכל שם בכי משלו. בסוף הרשימה כבר לא נשמעה בכייה של אלנה.
אלא יבבה של מקהלה שלמה. לסיום, הייתה מודה לכל מי שעזר לה לקיים שבועה, ויוצאת מבית התפילה. קינת יום הכיפורים נמשכה כהלכתה. כך כל שנה ביום כיפור בבית הכנסת בשכונה. ובחצר המשיכו הילדים במשחקים של יום הכיפורים. כשאלנה נעלמה מהמרפסת, נעלמתי גם אני מחצר המשחקים. ומן החלון האחורי של בית הכנסת ראיתי את המתרחש מול קודש הקודשים. הארון הסתיר את המראות, את המבט, את הכאב, אבל לא יכול היה לקולות. תחילה שמעתי, אחר כך הצצתי על קצות האצבעות לראות. אחר כך הספיקה מתיחת צוואר, וכך כל שנה ידעתי יותר. כשהייתי מספיק גבוהה, נבנה בית כנסת אחר בשכונה, מפואר ומעודר, ובית הכנסת הזה נסגר. ואלנה, בכל שנה, ביום כיפור, עמדה במרפסת ביתה, ובשעת הזכרת נשמות קרא בשמות, בלי קהל, בלי רב, בלי מתפללים, רק בפני האלוהים.